ישראל היקר, האולפן הפתוח מירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה, ערב טוב, נפתלי בנט. יום גדול היום היה לך, לא שיקרת. אולי כן בעצם, ממה שאני שמעתי לפחות. לא יודע, אולי כן, אולי לא. מי יודע? מי יודע? פינוקיו, כל הזמן, אתה יודע מה? אפילו פינוקיו לא מגיע לרמה הזאת. כמה שקרים, כמה סיפורים. ראיתי היום את הפוסט שלך שפרסמת ברשת החברתית פייסבוק. איזה פוסט, במייקי אל תשים, כי אנחנו מסירים פייק ניוז אצלנו. אבל אתה יודע, איזה פוסט, כתבת שהממשלה שלך, ממשלה שלך, הגניבה הזאת שעשיתם, היא דומה לממשלת האחדות של שמיר. זה מה שכתבת. רק שכחת לציין, הוא עם 41 מנדטים, 206. והוא, אתה יודע, יש לו לגיטימציה לשמיר. לך מה יש פטרוזיליה, מה יש לך? כלום! על מי אתם מסתלבטים שם? תגידו, אתם חושבים שעוד אוכלים את הסיפורים האלה? אתה חושב שאם יצא לך משהו טוב, אז פתאום העם ירוץ אחריך? זה לא המשפחה בבית, זה לא החברים הקרובים. זה לא. זה עם ישראל, אנחנו לא מטומטמים. ערב טוב, עורך דין יוסי פוקס. ערב טוב. ערב טוב, עורך דין. וואי, אני שם לב מלא עורכי דין כל הזמן. אביחי חג'בי. ערב טוב. מה אתה אומר? איזה ראש ממשלה מצוין. כן, משווה את עצמו לשמיר. כן. מדהים. יש הוא והשמיר של יושרה, הוא והיושרה של שמיר, בדיוק אותו דבר. שמיר הייתה לו מילה, זה מילה. ברזל, בנט, אין הבטחת בחירות שהוא לא הפר אותה. הוא משווה את עצמו לשמיר, אתה מבין? אבל לפחות הם... עד כמה הוא... לפחות הם היו 20 מנדטים, 15 אפילו. עד כמה הוא לא אוחז במציאות, זה מדהים, מדהים. אני רוצה לומר על הפער האמיתי בין ממשלת אחדות, מעבר למה שאני אמר פה, ודאי זה דור אחר גם, דור נפילים. אבל אני חושב שאמרנו את זה בתוכנית שלך, תמיד שווה לומר את זה פעם נוספת. הדבר הכי חריג שיש בממשלה הזאת, שלא היה מעולם, זה שמנהיג הימין הוא יושב ראש האופוזיציה, וראש הממשלה הוא לא מנהיג השמאל והוא לא מנהיג הימין. וראש הממשלה שהוא קורא לעצמו ימין גם. לא, אני רק אומר, יש פה דבר שהוא לא הורגלנו אליו. הדבר הכלל ברזל שהיה בלי חריגים. יש מנהיג לימין, הוא או ראש הממשלה או יו"ר האופוזיציה, ויש מנהיג לשמאל מקביל. יש לנו מצב שבו בראש הממשלה לא עומד מנהיג של אף אחד מהקבוצות הפוליטיות במדינת ישראל, וזה לדעתי מפה נגזרת כל התופעה הזאת של היצור כליים הזה של הממשלה. זה פשוט דבר שלא מוכר. כן, טוב. טלי בנט לא מעניין כלום. מעניין אותו שהוא על כיסא ראש הממשלה, זה לא משנה, חמישה, ארבעה, שישה... כן, אני חייב לומר... הוא גם לא התמודד יותר שוב. אני חייב לומר, אני על תקן הזה, אני חייב לומר, הבחור בחור מוכשר מאוד. אני אומר את זה. ואני רוצה לומר עוד דבר... לעשות דבר כזה, אתה חייב להיות מוכשר. להיות ראש ממשלה עם חמישה... לא, מעבר לתחכום הפוליטי. או מוכשר או שקרן. אני רוצה לומר... שקרן ושקרן. אני אומר, דע את היריב הפוליטי, זה דבר חשוב. אני רוצה לומר שלפני הדרך הנחלולית הזאת שבה הוקמה הממשלה, כשהסתכלתי על כל אלה שרואים עצמם מועמדים להיות ראשי ממשלה אחרי נתניהו, הוא בלט, אני חייב לומר, הוא בחור קריזמטי בסיפור הזה של המנהרות, הדוח עליו יצא שהוא באמת היה האיש הנכון בזמן הנכון, חייב לומר שהוא קלקל את הכל בגלל הדרך. הוא בחר במה שנקרא הדרך הקצרה שהיא ארוכה מאוד. רוצה לומר, הוא לעולם לא יכול להיות יותר מנהיג הימין. הדרך הקצרה שהיא פעם אחת ויחידה, אבל... לכן אני אומר. יוסי, אני רוצה להגיד לך, בתור אחד שבא מהתחום של העולם הפלילי, הרבה נוכלים הם קריזמטיים. להבדיל מבית. כן, אבל אני רוצה להגיד לכם שזה לא... זה משהו אחר. אני רוצה להגיד לכם שזה לא חוכמה. אבל זה לא חוכמה להיות קריזמטי. לא, לא, אבל... אבל הוא גם בחור מוכשר מילי תפקידים. אסור לנו ל... אין ספק, אין ספק. זו גם לא חוכמה... גם אני פה, פוס. כן. זו לא חוכמה, אני לא חושב שהוא חכם כזה גדול. אתה יודע, אנשים שהיו מסביבו, גוש השנאה, עזר לו אחרת, נפתלי בנט, אפילו לא בטוח שהוא יכול, לא היה צריך אותו בקואליציה, אם היה נכנס שר וגנץ, אז אותו גם לא צריך. צריך לזכור מי האיש. אבל אני רוצה, בוא נדמה את זה, למה עשה נפתלי בנט. נפתלי בנט נסע עם רכב קטן, מונית קטנה עם כמה אנשים, והוא נוסע לתוך ההמון, ואז כל אחד אחר מה היה עושה? היה אומר, אוקיי, אני עושה עיקוף, או שמחכה שההמון עובר. לא, הוא נכנס לאוטו ופשוט דרס. זה מה שהוא עשה. ומי שדורס משלם בסוף מחיר. ככה צריך להסתכל על נפתלי בנט, אני אומר להבדיל, כן? אבל הוא דרס את עם ישראל, הוא דרס את הבוחרים, הוא הלך ונכנס 94% מעם ישראל, מהבוחרים בכלל, לא הצביעו לו. 94%.
והוא הולך עם רכב, נוסע לתוך 94%. לא, יותר אחוזים, כי יש לו 6 מנדטים מתוך 120. כן, עכשיו זה כבר יותר, נכון. אבל בואו נגיד על הנייר. בהתחלה לפחות... אבל גם אלה שאמרו שהוא יכול להיות ראש ממשלה, 94% אמרו לא. עוד לפני שהדועים מעולה. לכן אמרתי, לפעמים הדרך שאתה עושה משהו, אתה עושה משהו בדרך עקומה ומעוותת, זה מה שאני טוען. אז הכל לא שווה כלום. אני טוען שבקונסטלציה אחרת, שהוא היה מתמודד על הנהגת הימין, בתוך הימין, עם הבייס של הימין, עם תמיכת הימין, אני לא חושב שבנט היה פחות טוב משר קץ או ברקת כראש ממשלה. צריך לומר את זה. נפתלי בנט צריך להודות אך ורק לבן אדם אחד, לאביגדור ליברמן, כי נפתלי בנט בדיוק לפני 2 ו-3 חודשים לא היה מחוץ למערכת הפוליטית. אם לא אביגדור ליברמן גנב 5 מנדטים מהימין והחליט להפיל את והחליט, סליחה, לא להיכנס לממשלת הימין מלא מלא שהייתה במרץ 2019, נפתלי בנט היה היום בעמק הסיליקון. זה נכון. אגב, מי שדייקת בזה שמי שהתחיל... אז הוא לא גאון, הוא לא גאון. הוא ניצל הזדמנות. הוא לא גאון, והוא השתמש בטיפשותם של אחרים. עוד מעט הוא יצטרך סיליקון כדי שתריכו את החברה. מה שאני אומר, עשה את זה, לא עשה את זה, הוא יושב על... הוא ראש ממשלה בישראל. שים לב, הוא כל מערכות הבחירות, כל מערכות הבחירות נכשל כישלון חרוץ. כישלון חרוץ, מלבד מערכת הבחירות, אם אני לא טועה ב-2013 או 2015, עם ה-13 מנדטים שהוא הביא, מעבר לזה, וגם אז זה היה סדר גודל של כישלון, כל מערכות הבחירות הוא נכשל ונכשל ונכשל. אני אומר לך משהו. בכל סטארט-אפ שהוא ניסה, כמו הימין החדש, ימינה, אחורה, קדימה, שמאלה, למעלה, למטה, הוא לא עבר את השבעה. אבל מה השורה... זה בדיוק ככה. עורך דין חג'י, מה השורה התחתונה? לכן אם את תמיד להסתכל על הצד השני, הוא היום ראש ממשלה. ואני רוצה לומר לך דבר אחד, על תכונה של המתכליסטים. צריך לדעת גם לדבר פה בעוד 10. יש דבר אחד שראיתי מכנה משותף לכולם, הכרתי המון, וגם בפוליטיקה. הם נופלים, הם קמים, הם לא מתבלבלים. היו הרבה אנשים, תקשיב, עם ההון שיש לנפתלי בנט, היו אחרי שהם ימצאו את עצמם סופרים פתקים בחוץ, היו הולכים הביתה. שאני שם בצד את הדרך, דיברנו עליה. כן, אבל לא... הבן אדם, אני בא ואומר... רשות ממשלה לא מנת. ראה מטרה, נכון. אני בא ואומר, ראה מטרה, ותראה, הוא הגיע אליה מבחינתו, הוא הגיע אליה. טוב, משה ג'ילבר טוביאנה כותב, בועז, נא לא לדבר עם ידיים, זה לא יפה. טוב, אחי, אין בעיה, לא ידבר עם ידיים, הכל בסדר. טוב. זה מזכיר לי את הציוץ של אמסלם. מת עליכם, כן. בועז, זה מזכיר לי את הציוץ של אמסלם, אחרי שירדה עליו. אמסלם היה פה היום, ירח, חביבי. אז תקשיב, אחרי שירדה עליו דנה וייס, כן, שהוא מדבר עם הידיים, אז הוא העלה סטטוס לפני שבת. קונטרול, יש לנו אמסלם, אמסלם פה היום ירח, חביבי, רב לא מדבר כמו שהוא דיבר, אהבתי מאוד. אהבתי מאוד לשמוע, כאילו הוא, אתה יודע, דברי תוכחה לאנשי... לא, אבל זה חלק מה... ימינה. אני לא יכול לקרוא להם ימינה. כי הם הלכו שמאלה. הם אף פעם לא היו בימין. זה הכל היה בלוף. אני חלוק על זה. אבל אני חושב שזה... זה היה בלוף. אבל אני חושב שזה... זה היה בלוף. זה בדיוק, אנחנו עושים הנחה. רגע, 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 רגע. אני מזכיר לכם, כשבנט ושקד אמרו בזמנו בבית היהודי, במסגרת מושבם בבית היהודי, שהם לא ישבו ויפילו כל ממשלה שתמסור ותגרש יהודים. עמונה, נתיב האבות, הכל הם גירשו. לא עשו שום דבר. טוב, אנחנו, אנחנו נבנה אחר כך. אבל בוא, נפתלי בנט, של נתניהו. גם נתניהו היה נפתלי בנט עשה את המעשה השמאלני הקשה והגדול ביותר, אולי אתה יודע מה, בהיסטוריה בכלל של מפלגות שכיעני ימין. ההכשרה של רחבת הכותל לרפורמים. זה לא מעשה פלורליסטי או מעשה, זה מעשה שמאלני. לאנשים שתפיסתם מדינת כל אזרחיה, זה להכניס לכאן התבוללות. זה מה שהוא עשה, זה מעשה שמאלני. אל תתבלבלו, עשה את זה כבר לפני 6 או 7 שנים. עבד על כולנו לאורך כל הדרך, אבל יש לנו דודי אמסלם, נכון? רגע, לא עם הידיים. יש לנו דודי אמסלם, נכון? לא, יאללה, הנה, בואו נראה קטע, בואו. היוונים לא חוקקו חוקים כאלה, ומי יושב בראשם? מר בנט. לדעתי זה מסכם את הדברים. לא, מר בנט, אחי, אורבך, אני רואה אותו, לא עונה לרב דרוקמן, אבל עונה למנטור. הוא שומע שירים של אביב גבן. לא, אמרתי מזל שהוא לא שמע שיר של אום קולטור, אולי הוא היה הולך למצרים. עכשיו, אני אומר לעצמי, תגיד לי, טיפת כבוד, אין לך קצת עירת שמיים? יאללה, דודי, אח שלי, תבוא, תהייתי פאנליסט כאן בתוכנית. איך הוא מתאים לפה, בול. בול, ראית? מזכיר שאפילו הרב עובדיה יוסף שמע אול קונטון. כן, אבל רק מזכיר לך שהרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, אמר ב-2013, הבית היהודי, הוא דיבר על בית. בית של גויים. בית של גויים, כי הוא מבין מה שאנחנו, לקח לנו זמן
לקלוט. טוב, זה העניין הזה. בואו נפתח קצת את הנושא של ועדת החקירה הממלכתית. מה מסתתר מאחורי הברוש? אז שוב, אני פה גם יהיה אופוזיציה, צריך לנהל פה דיון קואליציה, אופוזיציה, איך אומרים, לפחות למרית עין. אני אומר את הדבר הבא. אני גם לא אוהב את הדרך שבה זה קבוע בחוק, שכשמוקמת ועדת חקירה ממלכתית, מי שבעצם קובע את כל הרכבה זה נשיאת בית משפט העליון, ולמעשה זה אף פעם לא באמת נעשה בדרך, נאמר, שמייצגת את העם וכו'. יחד עם זאת, אני חושב שבמצב הקיים, שזה החוק שיש לנו, ואירוע כמוהו לא היה בתולדות המדינה, לא היה אירוע עם טרגדיה כזאת, אסון בסדר גודל הזה, אני חושב במצב שנוצר, צריך להסתכל רק על הצורך בחקירה עד הסוף, והדבר הזה לא יכול לעשות בדרך אחרת, חוץ מוועדת חקירה ממלכתית, נכון להיום. אני חולק על חברי פה ממספר טעמים. הטעם הראשון... זה רגוע אתה, חולק על חברי. לא, תתן לי הרבה כבוד. אני אגיד למה, אני אגיד למה. כי קודם כל הוועדת חקירה ממלכתית הזו היא בלוף. אני אסביר למה היא בלוף. תראה, חוק חקירות, חוק ועדות חקירה משנת 68, מסמיך את נשיאת בית משפט, את הממשלה, להחליט על נושא שהוא טעון ברור באותה שעה, ומסמיך את נשיאת בית משפט העליון למנות יושב ראש ועדה או יושבת ראש ועדה ולמנות חברי ועדה. מטרת העל של חוק של ועדת החקירה הממלכתית היא מטרה של לברר עובדות. ואם הוועדה מוצאת לנכון, זה הניסוח, יכולה גם להביא המלצות. עכשיו, יש לה גם סמכויות חקירה, לא נשכח. סמכויות חקירה, צווי חיפוש. אגב, זה הדבר הכי, אגב, זה הדבר הייחודי, צריך לומר שאין לוועדת בדיקה ממשלתית, תאמר את זה. כמעין גוף חוקר לחלוטין, כמעין גוף חוקר, אגב, לוועדת חקירה ממשלתית, יש אפשרות. לא, אבל זה אפשרות, בדיוק, זה צריך. יש אפשרות לזמן עדים ולחייב אותם להגיע. ועדת חקירה ממלכתית היא כמעין גוף חוקר. עכשיו, אם המטרה של הממשלה הזו הסתיימה ביום הקמתה, וזה להדיח את נתניהו. ומכיוון שהם חשודים מלכתחילה בכך שהם רוצים להכפיש את נתניהו ולהרחיק אותו כמה שיותר לעתיד, מהממשלות, מהשלטון וכדומה, הוועדת חקירה הזו, אני לא שמעתי את בנט לפני שהוא היה ראש ממשלה, שהוא קרא להקים ועדת חקירה ממלכתית. אני לא זוכר. הלוואי שאני טועה, אני לא זוכר. זה אומר, אתה יודע מה זה אומר? שכשבנט היה בחוץ, הוא חשב עוד שהוא צריך את החרדים, אז לא צריך ועדת חקירה ממלכתית. אבל עכשיו כשהוא ראש ממשלה, יש ועדת חקירה ממלכתית, והוא רוצה, המטרה שלו זה לא לברר את העובדות, המטרה שלו זה להכפיש את נתניהו, לגרום להרחקתו עוד יותר. אנחנו נמשיך, אנחנו נמשיך עם ועדת חקירה ממלכתית. יש גם מלא תגובות. מיכל אברהם כותבת את התגובה הכי חשובה שיש פה הערב. בחיית רבקום היא כותבת. טוב, מה לה, זה מה שהיא כותבת. מה נסגר? 17 שיתופים, יאללה, תתחילו לשתף. חברים, שתף את הזה. ודודי ששואל, דודי ששואל כאן, מתי במייקי שידורים חיים? בקרוב, תורידו מייקי. טוב. זה חלק מהתוכנית, אגב, שזה בלייב? כן, כן, יהיה ברור שיהיה בלייב, מה זאת אומרת? זה חלק מרכזי מהתוכנית. המון. חברת הכנסת מאי גולן, יקירתנו צופה בתוכנית, וכותבת כך, נפתלי בנט מחר את עם ישראל, ואת הביטחון שלו, הוא לא שמאל ולא ימין, הוא פורטוניסט, עלוב וכזה, וככה שההיסטוריה תשפוט אותו. לא ישכחו ולא יסלחו לו. רגע, מידיים ככה. הפסקה, ואנחנו כבר חוזרים. חזרנו, חברים יקרים. רגע, אני אשב על הידיים, יהיה לי יותר קל. ככה, כי זה גם מפריע גם למיקרופונים. חזרנו, חברים יקרים, ורגע לפני שנחזור שוב לוועדת החקירה הממלכתית, שמטרתה רק לתקוע את נתניהו להמשך הדרך, מי שלא מבין את זה לא מבין, עוד מעט נעסוק גם בזה, אבל בואו נראה עוד קטע של דודי אמסלם, שמדבר בדיוק על הידיים, ככה, הנה, הנה, הנה. פשוט אישה מתנשאת, שבכלל היא חצופה להגיד לי איך לדבר, הרי בואו נגיד, אהוד אולמרט מדבר עם הידיים, לפיד מדבר עם הידיים, אני לא... דרך אגב, שאתה מדבר עם הידיים, זה בכלל מחבר את הגוף שלך עם המילים. לפיד, למי? לבנט, למי? אולי היית צריכה להגיד... לדוד אמסלם. למה? בגלל שהיא גזענית קטנה ונמוכה. אתה מרגיש את זה? אתה באמת אני מרגיש? אני משוכנע בזה. תראה, יש דברים שלא עושים. יש דברים שלא אומרים. אני אורח שלה באולפן, בכלל, אורח של עודד בן עמי. כל מה שיכבדו אותי, שניהם ניסו לבזות אותי.
גדול, גדול. דרך אגב, גם השוטרים מדברים, מצור, זה כל מה שלא, מדברים לידיים. אני רוצה לומר שתי הערות עליהם. גם דיילות. נכון. אני רוצה לומר, קודם כל דודי אמסלם צודק, גם בעצם אני עצמי מדבר בי עם הידיים, ואני רואה שגם בבתי משפט וגם בפני ציבור. ישראלים מדברים עם הידיים, מה זאת אומרת? ציבור מתחבר לזה. זה אותנטי, זה אחד. ודבר אחד נוסף אני רוצה לומר, לא רק הגזענות שאני כן רואה אותה, ואני מקבל גם את מה שהוא אומר מצד דנה וייס ואחרים גם, אני רוצה לומר לך עוד דבר. יש בכלל במדינה התנסות מוגזמת של כתבים ועיתונאים על אנשי ציבור ונבחרי ציבור. דבר שלא נתקלתי, גם לא בארצות הברית. התהפכו פה היוצרות. כתבים צריכים לדווח, לשדר. יש לך נבחרי ציבור, העם בחר בהם. בארצות הברית, והמחלוקות לפעמים קשות מאוד, הן רפובליקנים ודמוקרטים, מכבדים את הנבחרי ציבור. אנשי התקשורת מכבדים אותם ברעיונות. הדבר הזה לא רואים את זה פה. כן, אגב, נזכרתי איך ארי שמה מדבר עם הידיים. תשמע, אחי, תשמע, מוציא לך את האבק, אתה לא צריך ניקוי יבש אחר כך, כן. אתה יודע מה ההבדל בינינו לבין ארצות הברית? שם, לפחות עד טראמפ, התקשורת הייתה מקבלת את התוצאות של הבחירות. פה הם לא מקבלים, לא יעזור, הם לא יכולים לקבל, הם לא יכולים לראות את רגב, שרת התחבורה. הם לא יכולים לראות את אמסלם שר, יש להם קושי עם זה. אגב, מקבלים את תוצאות הבחירות, צריך לומר את האמת, הם לא ניצחו השמאל. כולם חושבים שהשמאל ניצח. לא, אני חוזר למשהו אחר. עברתי נושא, אני הבנתי, אחי. אתה יודע, אני בבון עם ידיים, אבל מבין קצת. זה לא הרבה, אבל קצת. אשכנזי בבון עם ידיים. עיניים כחולות, עוד לא ראיתי בבון עם עיניים כחולות. לא, זה עד עכשיו, כולם יחשבו איזה רוברט רדפורד, אה לא. ירוקות. מכבי חיפה, אפורות, ירוקות. גנים טובים. לא משנה, כן, כל עם ישראל יש לו גנים טובים. יש כאלה עם ידיים, יש כאלה בלי ידיים, אבל בסדר. אבל אני נזכר, בגלל מה שאמרת, נזכרתי בזה שאומרים שהשמאל ניצח. אלה של באפור, ניצחנו. ניצחו. מה ניצח? אתם זוכרים לפיד? ניצחנו. מה ניצחו? אל תקפצו. יש פה כמה בוגדים, פוליטים, שהלכו, לקחו את הקולות, עשו סמוטוחה, וניצחו ככה. גם אם לקחו ככה. איך שלא תהפוך, זה 80 מנדטים לימין, זה לא 70, 70 מנדטים לפחות לימין. פריירים אנחנו, איזה פריירים אנחנו. אני לא יודע לעשות. אם כן, אני רוצה לומר דבר שאמרנו אותו גם מספר פעמים, שאותם אנשי ימין שחברו לשמאל כדי להפיל את נתניהו, היו בסופו של יום אידיוטים שימושיים בשירות הדיפ סטייט והפרקליטות. ברור. צריך להבין שזה ניצול משפטו של נתניהו, בלי הסיפור של משפט נתניהו, לנתניהו היה רוב מוצק של 70 ח"כים בכנסת, ובעצם שי ניצן הצליח במשימה, אני אומר את זה בכל תוכנית, המשימת העל, לכן הוא תפר גם שוחד ולא סתם עבירה קלה, כדי להפיל את נתניהו, ולפחות לעת הזאת הוא הצליח. צריך לומר את זה ולהבין את גודל הכוח, שיכרון הכוח שיש לכנופיית שלטון החוק. איך אומרים בגשש? פתח עמוד 17? 17 זה עמוד? מה, בספר של בנט? כן, עניין הקורונה. פתח עמוד 17, יש שם, איך להחזיר את הקורונה בשבוע. בדיוק. היית איזה יופי, גאון. דבר מדהים, אגב, דבר מדהים. כל הטעויות הם עושים, כל הטעויות. אלפים נכנסו בלי בדיקת קורונה. הם התריעו מפני... עזוב, מחר בבוקר אספר פה עורך דין אלן ציון מה קרה שהוא חזר שם מיוון והוא הגיע לשדה ומה אמרו לו. הוא הבין כבר בכניסה שזה לא ממשלת נתניהו. זה נתניהו. הכל הוא הבין. שהקורונה חזרה זה נתניהו השם. כן, ברור. לא קשור לבנט בכלל. נכון. לא קשור לבנט. מה זה איך זה קשור לבנט? זה נתניהו השם. נכון. נתניהו השם. הוא אשם בהכל. שהוא אפשר שפה תהיה מדינה ירוקה, ואז במדינות אחרות מקבלים אותנו. אם הוא היה משאיר את זה שנהיה מדינה אדומה, לא היינו מקבלים את הווריאנט. עמוד 25 אומרים לי בקונטרול בגשש, כן? איזה אתם ילדים צעירים, אתם לא מכירים את המערכון בכלל. אני רוצה לומר לך, אחד הציוצים הראשונים... תח עמוד 17. תח עמוד 17, זה הזיכרון שלי. הבן אדם נהיה פרופסור לפנדמיה תוך חודשיים, הוא רשם ספר, שאגב... התגלה שלא הוא רשם אותו, שהוא התייעץ. הוא לא התייעץ, שמישהו אחר... הוא גם צריך לשלם. הוא גם צריך לשלם, והוא גם... זה גם מה שכתוב שטויות. כאילו, הכל ביחד. תאמין לי, איך קוראים לו? רייטר? איך קוראים לו? תאמין לי, הוא צודק שזה... מזלו שזה על שם בנט. הספר הזה. אגב, אני רוצה להגיד בעניין הזה, שר הבריאות... גם קיבל כסף וגם לא. שר הבריאות, אני חושב, אחד הציוצים הראשונים שלו, אמר שהניצחון על נגיף הקורונה הוא לא של אף בן אדם, שים לב, הוא של מערכת הבריאות הישראלית. שנייה. אז אני צייצתי לו בתגובה, באותו אמרתי לו, זה מעניין. זאת אומרת, שמי שהתקשר
למנכ״ל פייזר העולמית בשלוש בבוקר, 30 פעם, עד ששכנע אותו את עדת המדינה, זה המוקדנים של משרד הבריאות, 24-7, המוקדן חייג למנכ״ל. הוא לא יודע אפילו למכור. אולי לפריזר הם התקשרו. חיסונים לפלסטינאים, אתה מבין? אגב, גם על זה צריך לדבר, בועז. על מה? איך ממהרים לסור לרשאפ 1.2 מיליון? ממהרים. אתה יודע מה יהיה עוד חודשי? כן. ישובו הבנים. זה רשלנות. שהם היו בחוץ. אני לא צוחק. שהם היו בחוץ, גברת סילמן וחבריה וגם שקד, לא לתת שום דבר. הבנים, הבנים, הבנים. עכשיו הם כבר לא מפגינים, לא צריך, אבל חיסונים ניתן. לא, וגם הם אמרו, נתניהו שילם הרבה כסף על כל חיסון. למה אתה מדבר עם הידיים? מה אני אעשה, זה מה ש... כולם פה מדברים עם הידיים. שגם עורכי דין לא נתקלתי. אני לא יכול, אני לא יכול לדבר עם הידיים. נתקלת עורך דין שדבר בלי ידיים, זה לא ראיתי עוד. 30 דולר. שפטל מדבר עם הידיים? כולם. לא, אני צוחק, ברור. זיגזג, זוגזג, זיגזג, זוג. האמת שהתקלתי. יש לכם קונטרול, אני מסתכל את חברים לשם, כי זה הקונטרול, אתם יודעים, שקוף פה. יש לכם בנט עם החתימה? תראו לנו קצת, שכחנו. שכחנו, בנט. אנחנו לא שוכחים, כל תוכנית. צריך להזכיר לעם ישראל איזה תותח הוא. איזה תותח. עם 5 מנדטים. כן. והבטחה חתומה, נהיה ראש ממשלה. כן, בדיוק כמו שהוא כתב את הספר. הכל אותו דבר, הכל אותו דבר. אז כבר, נפתלי, בשבילך המיוחד, אנחנו כבר נשים כאן. אגב, אני רוצה להשיב לחברי המלומד, שהוא לא מלומד, לא פחות, אולי יותר. איך אני מרגיש שופט, חברי המלומד, חברי הזה. לא, אני אגיד לך מה, זה באמת נושא רגיש. אני חוזר לסיפור של עבדות חקירה ממלכתיות. תראו, ברור שעכשיו ממשלה שהאינטרס שלה לסלק את נתניהו, שכל השרים יסתפחו, אבל לא מדובר על ועדת בדיקה ממשלתית. עדיין במדינת ישראל, ועדות החקירה הממלכתיות, גם אם נשיאת בית המשפט העליון, ההרכב נקבע על ידה, צריך לומר בעבר גם, היו מסקנות משמעותיות בוועדות חקירה פה, שחצו מגזרים, חצו מגזרים, והיו מקובלים ונעשו שינים. מה שאני בא ואומר, האסון היה כל כך גדול, שאני אומר, כרגע, כשאין לנו עדיין כלי חוקי אחר, הייתי שמח שהחוק הזה היה מתוקן, ומי שיקבע זה לא נשיאת בית משפט העליון. אני לא רואה איך מונעים כעת את האסון הבא בלי ועדת חקירה ממלכתית. אני באמת לא יודע. מה ההבדל אם היו עושים ועדת בדיקה ממשלתית? הפוך, כי זה, אז הפוך, זה הרבה יותר גרוע. הם כולם נגועים. הם כולם נגועים. עד רבה ועד רבה. עד רבה ועד רבה, אם הם באמת, אם הם באמת, זה רק לבירור. אם הם באמת, עשה ככה, כמו בגמרא, גם דברים עם הידיים. ולא להסקת מסקנות ולא להמלצות כדי להרחיק את נתניהו. ובאמת, הכל נקי שימנו, אז הבדיקה ממשלתית. טוב. למה ועדת חקירה ממלכתית? אז אני אומר, זה עדיין יותר אובייקטיבי. תח עמוד 17, הנה בנט, 17, הנה, קדימה, בנט. אני לא אפשר ליאיר לפיד להיות ראש ממשלה גם לא ברוטציה. ואתה צריך להתחייב שאתה לא תקים ממשלה על קולותיו של מנסור עבאס מהתנועה האסלאמית. אני אחתום, אני אשאיר פה את המסמך לחתימה שלך. גמר את כל הרפיל בחתימה. שם שמתי לב. סעיף, 3, טעות לעולם חוזרת. בועז, אם יורשה לי משפט הזה, אנחנו תמיד שמים דגש על הפרת... שמת לב שכל פעם אתה אומר אם יורשה לי, אבל אתה ממשיך. אז לא צריך, תוותר על הרשאלי. זום, קדימה. איך אנחנו מצליחים? כן, יורשה לי. איך אנחנו מצליחים להתפרנס? אתה יודע, בלתי יורשה. היא לא מכניסים עוד מילים. לא, מה אני אומר, אנחנו תמיד מתמקדים בהפרת התחייבות שלו, היא באמת הפרה בוטה. אבל אנחנו לא עושים לצד השני. נתניהו, הוא אומר, בוא תחתום. נתניהו לא חתם כי הוא לא התכוון להקים ממשלה עם רע"מ. הוא שחתם, הפר את ההתחייבות. נתניהו לא חתם ולא בכדי, כי נתניהו לא התכוון. איך אפשר, באמת, עכשיו אני רציני, איך אפשר להאמין לאדם כזה ששיקר בפני כל עם ישראל, בכל משפט שני שלו, פשוט שיקר, רימה, איך אפשר להאמין לו למשהו? הבטחה ליבתית, הוא אמר. ליבתית, זה היה ליבתית, הבחירות. הליבתית זה הבחירות. למכור את המדינה לממשלת שמאל, לתת לרעם, זה לא ליבתית. לא, הבטחה ליבתית זה למכור את לב המדינה, לא הכוונה. אז אני אומר, פשט את כל האידיאולוגיה שלא הייתה לו, אבל לפחות ייצר במהלך השנים, פשט את כולה, אבל ההבטחה הליבתית זה שלא ללכת למערכת בחירות. זה הזוי. הזוי. הבן אדם הזה, אני חושב שהשקר הזה, הממשלה הזו תיזכר. אבל תדע לך, לציבור יש זיכרון קצר. לא, לא, יש דברים ויש דברים. אנחנו נזכיר לו. אין סיכוי. זה בטוח. תקשיב. אני רק אומר דבר אחד. אם יורשה לך. אם הממשלה הזו תיסוד, כל סיפור, אם הממשלה הזו תיסוד שנתיים, שלוש, אתה תראה
שהציבור יבחן אותה במעשיה וישכח את הניירות. אתה יודע כמה ניירות? אני נזכר שהייתי פעיל מרכזי במאבק האידיאולוגי בליכוד, במאבק בגירוש ובמאבקים אחרים. אתה יודע כמה פעמים החתמנו חק עם הנייר? והם התחייבו, תקשיב, שהם יצביעו נגד ההתנתקות. תקשיבו, הם הצביעו בעד, אני לא אגיד מי הם, והם היום הם שרים בכירים, הם היו שרים בכירים בליכוד, שכחו שהם הצביעו בעד ההתנתקות. תקשיב, הציבור שוכח. הציבור, תראה, האירוע הזה, באמת, האירוע הזה שבו בנט עם 6 מנדטים נהיה ראש ממשלה, תוך שהוא משתמש בקולות ימין ובכל מיני סיפורים, ונהיה ראש ממשלה, האירוע הזה, אני חושב, נזכר לדירון. נשאר לנו דקה, ואני עם הידיים רוצה עוד פעם לראות את בנט. אפשר, חברים? בטח, אמרו לי, בטח. יאללה, בואו נראה. אני לא אפשר ליאיר לפיד להיות ראש ממשלה גם לא ברוטציה, ואתה צריך להתחייב שאתה לא תקים ממשלה על קולותיו של מנסור עבאס מהתנועה האסלאמית. אני אחתום, אני אשאיר פה את המסמך לחתימה שלך. בנט יקר, אני מתחייב, אני חותם עכשיו שכל תוכנית אני אראה את הסרטון שלך. אני אחתום ואני אראה. אל תדאג. איי, איי, עורך דין יוסף פוקס, אם יורשה לי, להגיד לך, לילה טוב. לילה טוב. אוהב אתכם, אין כמו עם ישראל. אנחנו צוחקים בסוף מכל דבר, ננצח את הדבר הזה. חשבי, תודה רבה. ערב טוב. צריכים לאכול בשוק, משהו? מה? יאללה. הכל כשר וטעים שם. המשך צפייה נא מענה, חברים. אחרינו יש עוד יופי של דברים, כולל סיכום החדשות שיש. בואו, בואו, תצפו בנו, נהיה בו יום הבוקר פה, ביי.